מי שברך אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב, משה ואהרון יוסף דוד ושלמה יברך את ניסים כהן ומשפחתו, מאיר כהן ומשפחתו, מיכאל כהן ומשפחתו, יצחק כהן ומשפחתו, צבי כהן ומשפחתו, יוסף שמילה ומשפחתו, מרדכי שבת ומשפחתו, יחזקאל שמעון ומשפחתו, מלכה זבולון ומשפחתו, חיה ברג'ל ומשפחתו, שלמה ומשפחתו, עמי חדד ומשפחתו, נחום כהן ומשפחתו, משה כהן ומשפחתו, עמוס כהן ומשפחתו, גילי מוסאי ומשפחתו, שניר כהן ומשפחתו, מלך מלכי המלכים ברחמיו ישמרם ויחיים, מכל צרה ונזק יצילם, מלא משאלות ליבם לטובה ולברכה, ככל אשר יפנו ישכילו, ככל אשר יעשו יצליחו, קיים בהם מקרא שכתוב, אורך ימים במינה, בשמאלה עושר וכבוד, הון ועושר בביתם וצדקתם עומדת לעד, יזכו לרוות נחת מכל יצא חלציהם, לאורך ימים ושנים. פרשת השבוע כוללת כמה עניינים, ויהי בשלח פרעה את העם, עם ישראל זהו, ירדנו למצרים, השתעבדנו, 210 שנה היינו, הגיע הסוף. למעשה הסוף הגיע כבר בפרשה הקודמת. דבר נא באוזני העם וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, כלי כסף, כלי זהב ושמלות. וישאלו, והשם נתן את חן העם. עכשיו הגיע השלב של ויהי בשלח פרעה, והמעמד הגדול שהיה, המעמד הגדול בהיסטוריה, מעמד קריעת ים סוף, שמעו עמים ירגזון. 40 שנה אחרי זה רחב אומרת למרגלים, שמענו את אשר הוביש השם את מי ים סוף, אני הייתי אמנם ילדה כשזה קרה, אבל שמענו את אשר הוביש השם את מי ים סוף, וגם נמוגו יושבי הארץ מפניכם, ככה היא מספרת, מספרת לפנחס וכלב, שהם היו המרגלים שיהושע שלח. ואחרי זה פרשת המן, בטח קראו את זה השבוע הרבה, כלל ישראל קוראים את פרשת המן, ביום שלישי של פרשת בשלח, המשנה ברורה כותב שיש עניין לסגולה לקרוא פרשת המן כל יום, לאו דווקא פעם בשנה, ביום שלישי של פרשת בשלח, ואחר כך מלחמת עמלק. נראה מה שנספיק. ויהי בשלח פרעה את העם. ויהי זה לשון צער, ויהי. למה זה לשון צער? ויהי בשלח פרעה. אומר האור החיים הקדוש, צריך לדעת למה אמר לשון צער. במקום גילה ורנן, אדרבה, צריך להביא פה עכשיו טופים, מחולות ולרקוד. פרעה שלח אותנו, זהו. כמה הם היו מסכנים, עצורים שם, ועכשיו שלחו אותם. אומר האור החיים הקדוש, אכן, הכתוב יגיד הסיבה שגרמה כל הצער שנצטערו ישראל ברדיפת פרעה. למה? פרעה שלח את העם. אם פרעה לא היה שולח את העם, הקדוש ברוך הוא היה עושה כמו שבהתחלה הוא אמר, עוד נגע אחד אני אביא על מצרים, אני אתן לו צ'פחה כזאת, וזהו, עכשיו הוא ישלח אתכם. אז פרעה היה שולח אותם, מתוך הבנה שלא אני שלחתי אותם, לא אני פרעה, הכריחו אותי לשלוח, אין לי פה מה להתחרט. אבל עכשיו, הקדוש ברוך הוא, זה כמו שהחתולה היא תופסת את העכבר, והיא יודעת שעכשיו אין לו מה לברוח. אז לפעמים היא קצת מרפה מהאחיזה שלה, ואז העכבר מרשי, זהו, עכשיו אני חופשי, אני יכול לעשות מה שאני רוצה. הוא בא לברוח פתאום, פאק, היא נותנת לו איזה, ותופסת אותו. אז עכשיו, הקדוש ברוך הוא שיחק עם פרעה, התעלל בו. אחרי שהוא התעלל בו, הרפא לו קצת, אז פרעה אומר להם, יאללה, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם אלי ישראל, לכו, גם צונכם, גם בקרכם כחו ולכו, ולכו, רק תלכו. אבל פרעה הרגיש, עדיין, אני מלווה אותם, עושה להם טובה. אז אחר כך, כשפרעה פתאום נפל לו הסימון, אמר, מה קרה? ויהפך לבב פרעה אל העם, ואז הוא רדף אחריהם. אז עם ישראל אומרים, תראה, אם פרעה לא היה רוצה בכלל לשלוח, והקדוש ברוך הוא היה מכריח אותו לשלוח, אז זה מה שאומרים, בלי חרטות. זהו, שלחת, אין לך עכשיו מה להתחרט, יבואו, יגיד לך, הם הלכו, הם לא רוצים לחזור, זהו. אני שלח, זה לא אני שלחתי אותם. אבל עכשיו, הקדוש ברוך הוא נתן לו את ה... כאילו, תחשוב שאתה שלחת אותם. אז אם הוא חושב שהוא שלח, אז פתאום ויהפך לבב פרעה בעבדה ולעם. ואמרו, מה זאת עשינו כי שלחנו את ישראל? אז הם פתאום רודפים אחרי עם ישראל. אז עם ישראל רואים אותם מאחורה. ויראו מאוד, צועקים למשה, עמים בלי אין כברי, מה לקחת אותנו למות במדבר? אז לכן הפסוק אומר, ויהי בשלח פרעה את העם. למה זה ויהי? למה זה לשם צער? כי פרעה הרגיש שהוא שולח את העם. אם הוא שולח אותם, אז אחר כך הוא יכול להתחרט וירדוף אחריהם. לכן עם ישראל הצטער. פירוש שני אומר האור החיים הקדוש, הקדוש ברוך הוא אמר בגזירת בין הבתרים, אמר לאברהם, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. הוא לא אמר מי. זה יכול להיות מצרים, זה יכול להיות, כל השבעים אומות זה יכול להיות.
מה קרה? מה פרעה זכה שהוא יוכל להשתעבד בעם ישראל? אז הגמרא אומרת במסכת סוטה, כשאברהם אבינו היה במצרים ולקחו את שרה, אחר כך המלאך היכה בפרעה, החזירו את שרה לאברהם, ואז פרעה אמר לאברהם, סע סע לשלום, אל תישאר פה, כאן אנשים פה טמאים. אז כתוב שפרעה, ויצב עליו פרעה אנשים לשלחו. פרעה הלך ללוות אותו. אומרת הגמרא, בזכות ארבע פסיעות, ארבע פסיעות שפרעה שלח את אברהם, אז בזכות זה זכה להשתעבד. 210 שנה הם היו שם, בשביל ארבע פסיעות. 1, 2, 3, 4, פחות משני מטר, כי פרעה היה כזה קטנצ'יק. אז כמה כבר, כמה הפסיעות שלו יכולות להיות? זה לא פסיעה שלנו, מטר פסיעה. מארבע פסיעות קיבל 60 ריבו, יותר מ-60 ריבו, 60 ריבו כפול 5. כי רק בחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. קיבל שויבן את פתאום ואת רעמסס, ויבן שם ערי מסכנות לפרעה. כל כך הרבה עבדים היו להם, בשביל ארבע פסיעות. אז עם ישראל אומרים, תראה, פרעה עכשיו הולך אחרינו. והיא בשלח פרעה את העם. מה, הוא הולך ללוות אותנו? אם הוא הולך ללוות אותנו, אז מה, אנחנו אחר כך נסבול. אחר כך, אם בשביל ארבע פסיעות, אז הוא קיבל 210 שנה, מה אנחנו אחר כך ישב? אתה אומר להם, הקדוש ברוך הוא, לא, לא. כי אשר הייתם את מצרים, הם לא תוסיפו לראותם עוד עד עולם. זה מה שאני גורר אותו, זה כמו שכתוב, רוצים לעשות איזה מלכודת למישהו, אז סוחבים אותו ככה. שמים טון על האכבר בשביל שיבוא. ככה גם, כדור יחו שלם, ככה מושך אותו, בוא, בוא, לגרות אותו. אבל באמת, לא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, כי קרוב הוא, כי אמר אלוהים, פן ינחם העם בראותי מלחמה ושבו מצרימה. ויסב אלוקים. וחמושים כתוב, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. ויקח משה את עצמות יוסף עמו. עד שך הקדוש אומר, וחמושים עלו בני ישראל. רש"י אומר, וחמושים עם נשק. וחמושים, אין חמושים אלא מזוינים. באו עם, מה כלי נשק? לא כתוב, כתוב החמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. אומר אלשך הקדוש, אתה יודע מה הכלי נשק שהיה להם? ויקח משה את עצמות יוסף עמו. הכלי נשק הכי גדול זה שמשה עושה מצוות. חכם לב ייקח מצוות, כתוב. חכם לב ייקח מצוות. למה? אומרת הגמרא והמדרש, שכל ישראל עסקו בביזה, ומשה הלך והתעסק בארונו של יוסף. הלך לחפש איפה הארון של יוסף. פרעה ידע את השבועה שיוסף השביע, אז הוא הלך ושיקע אותו שם בנילוס, ומשה הגיע באיזשהו דרך, הגיע לסרח בת אשר, והיא גילתה לו, ואז הוא כתב את הפיקה עלי שור, והארון התרומם, הרים את... ואז ויקח משה את עצמות יוסף עמו. אבל למה כתוב? חכם לב ייקח מצוות. איך הפסוק היה צריך לומר? חכם לב ייקח מצווה. למה אתה אומר חכם לב ייקח מצוות? למה זה מצוות? משה לקח את הארון של יוסף. ומה זה חכם לב? מה החוכמה פה? מי שצדיק לוקח מצוות. רק איזה חכם הרואה את הנולד. מה כל עם ישראל הלכו לעשות? הם הלכו להתעסק בביזה. בסדר? הביזה, כל אחד עלה, היה לו באמת... יצאו עם כסף וזהב לרוב, ואין בשבטיו כושל. כמה זמן הכסף והזהב החזיק להם? אין מלווים לו לאדם. בשעת פטירתו של אדם לא מלווים לו, לא כסף ולא אבנים טובות ומרגליות. מה מלווים? מצוות ומעשים טובים. אז כל אלה שהלכו ולקחו את הביזה, בסדר, עשו מצווה, השם אמר להם לקחת. אבל זה מלווה אותך 80, 90 שנה, עד 120, וזהו, לא עד בכלל. כשמגיעים לשם זה כבר לא איתך. אבל משה כשלקח איתו, מה הוא לקח? הוא לקח את המצוות. חכם לב ייקח מצוות, חכם שרואה את הנולד, ויקח משה את עצמות יוסף עמו, עמו במחיצתו, המצוות מלוות אותו לאורך ימים ושנים. אז זה היה הגדולה של משה. אבל למה זה מצוות? זה השאלה הראשונה. אז אומר המהרש"ם, בעל התכלת מרדכי, הסבא של רב שלום שבדרון, אז הוא מביא פירוש ככה, אומר, הגמרא אומרת שאדם חשב לעשות מצווה ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. הוא אומר, זה שייך כשזה מצווה שבן אדם למקום. בן אדם רצה ללמוד, רצה לעשות איזה משהו טוב, חשב לעשות מצווה ולא עשה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה. אבל אם אדם רצה לעזור לשני, והוא לא עזר, מה זה יעזור לי שאני חושב לעזור לו? בפועל לא עזרת לו, איך זה יעזור? אז הוא אומר, כל עם ישראל, מה היה להם?
היה להם את הביזה. בסדר? עשית את הביזה, קיבלת. זה המצווה שלך, זה מצווה אחת. אבל משה, הוא רצה באמת לעשות את הביזה. כי השם אמר, דבר לה באוזני העם וישאלו. אבל את זה הוא לא יכול לעשות, כי הוא צריך להתעסק עם אהרון של יוסף. אבל זה מצווה לא של בן אדם לחברו, זה מצווה של בן אדם למקום. אז זה הקדוש ברוך הוא מחשיב לו כאילו זה שכר. כי הוא רצה ולא יכל. ויש לו בפועל את המצווה שהוא התעסק עם אהרון של יוסף. אז זה שתי מצוות, לכולם מצווה אחת ולא שתי מצוות. אז חכם לב ייקח מצוות, יש לו מצווה על מה שהוא רצה, ועוד מצווה מה שהוא עשה בפועל. ודבר נוסף, חכם לב ייקח מצוות, משה לקח את אהרון של יוסף. הגמרא אומרת במסכת סוכה על הפסוק, ויהי אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם, ולא יכלו לעשות את הפסח. אז הם באו למשה ואהרון, אמרו לו משה, אנחנו לא יכולים לעשות קורבן פסח. מה משה אמר? עמדו וישמעו מה יצווה השם לכם. ואז התחדש כל המצווה של פסח שני לדורות, זה התחדש. למה? איזה אנשים היו טמאים לנפש אדם? אומרת הגמרא, אלה היו נושאי ארונו של יוסף. הם היו סחבו את הארון של יוסף, אז הם טמאים, טמאים לנפש אדם. כולם יכולים להקריב קורבן פסח, הם לא יכולים להקריב. אז הם באו למשה, משה, אנחנו טמאים, לא יכולים להקריב. אז הוא אמר להם, טוב, בוא נחכה, השם אמר, תקריבו פסח שני. מי גרם שכל הזה, מי גרם לזה בכלל שיהיה את מצוות פסח שני? משה. אם משה לא היה לוקח את ארונו של יוסף, לא הייתה מתחדשת בכלל מצוות פסח שני. אז חכם לב ייקח מצוות. משה אמנם לקח מצווה אחת, להרים את הארון, אבל זה גרר עוד מצווה, כי מצווה גוררת מצווה. זה חכם לב ייקח מצוות. אדם צריך לדעת שכל מעשה שהוא עושה, מה שאנחנו רואים ויותר מה שלא רואים, יש לו השפעה. לפעמים לשעה, ולפעמים זה לשעה ולדורות. הרב מפונוביץ', כשהייתה חנוכת הבית לישיבת פונוביץ', אז הוא היה הרי עוד מוצל מאש, שרד את השואה, עלה לארץ בגפו, עלה, אבל היה לו חלומות מכאן ועד איך להקים. עוד כשהייתה הגבעה שם, הגבעת הישיבה בפונוביץ', אז הוא עלה וטיפס, אמר, כאן תקום ישיבה. הם שם הסתכלו עליו, כאילו גם תקים ישיבה. מי יבוא ללמוד כאן? הבחורים אז היו ממש מתי מעט. אבל היה חדור ב... אין שום מצב של להתייאש, ושום מצב של איזה... אני אלך ויקים. הוא באמת הקים שם, אפלה ופלה. כשהייתה המסיבה, השמחה הגדולה שהייתה בהנחת, בחנוכת הבית, אז שאלו את הרב, אמרו לו, הרב, תגיד לנו, מאיפה שאבת את כל האנרגיות האלו? מי נתן לך את כל אהבת התורה שיש לך? הוא היה לו אהבת התורה, מאיפה לקחת את זה? מי תדלק אותך? אז הוא אמר להם שני דברים. אמר להם דבר ראשון, אני זוכר, הוא אמר, שהיינו ילדים בעיירה שלנו, עוד לפני המלחמה, היינו ילדים קטנים, ככה שהעיירה, אחד אחרי השני, הוא אומר, ויום אחד היה שלג כבד חיסה את העיירה, ולנו בבית, הוא אומר, היה לנו מעיל אחד וזוג מגפיים אחד. היינו שיירה של ילדים, אחד אחרי השני, מעיל אחד וזוג מגפיים. ואז הוא אומר, לפני שהלכנו לישון, אז אנחנו מדברים עם הילדים אחד עם השני. יש שלג כבד, ויש רק זוג מגפיים ומעיל. אז האח הגדול אמר, מחר אני משתמש עם המגפיים והמעיל. למה? מתחילים סוגיה חדשה עכשיו, מסכת, פרק חדש בגמרא, אני צריך ללכת, מה, אני אפסיד את הזה שלי? אני חייב ללכת. הוא אומר, והשני אומר, מתחילים סוגיה חדשה, מתחילים סוגיה של יהוש שלו מדעת, אני צריך, מה, אני אפסיד את הסעה להתחלת הסוגיה, אני אפסיד. אני אין מצב, אני חייב להיות במבע הזה. האח השלישי, יותר קטן, אומר, מתחילים מסכת סנהדרין, אני צריך ללכת, מה, אני רוצה את ההתחלה של המסכת להיות. השלישי אומר, מתחילים אצלנו פרשת האזינו, אני צריך ללכת, אומר, וככה כל אחד בתורו, אומר, מה מתחילים אצלו, למה הוא צריך ללכת ללימודים מחר בבוקר. והוא אומר שהם בכוחים האלה נרדמו. אמא שלו אומר, בשעה 4 לפנות בוקר, מאירה את האח הגדול. אומרת לו, קום צדיק, קום. כבר בבית המדרש של העיירה כבר הסיקו את הזה, אני עזרה לו להתלבש, עטפה אותו עם המעיל והמגפיים, ליוותה אותו עד הבית מדרש, ככה בשלג, חצי שעה דרך, הלכה, לקחה ממנו את המגפיים והמעיל וחזרה לבית, העירה את השני,
נו, בוא עכשיו צדיק, בוא, אני אעיר אותך, אני אעזור לך, קום. הלכה איתו חצי שעה, עד שהגיע ללימודים שלו, חזרה וחזרה עם המגפיים והמעיל. וכן על זה דרך כך היא עשתה לכל אחד בתור שלו, ואחרי צהריים הייתה צריכה להחזיר אותם. אז היא מחזירה קודם כל את הקטן, וכן על זה הדרך. עד שבערב מאוחר, כל אחד חצי שעה דרך, היא הולכת וחוזרת, ובערב היא כבר התקררה מאוד, ושכבה ככה באפיסת כוחות. אבל היא אמרה, וכל זה היה שווה לי, רק בשביל שאתם תלכו ותלמדו תורה. אז אמר הרב מפונוביץ', כשראיתי את המסירות נפש של אמא שלי, זה היכה בשורשים, זה נתן לי כזאת אהבת תורה לדורות. אז אתם שואלים איפה זה? זה לא התחיל היום. זה התחיל לפני עשרות שנים אצל אמא שלי. אמא שלו, אני לא יודע אם היא חשבה על עשרות שנים קדימה מה שהיה הרב, על הגדלות שלו בתורה, על הפצת התורה שהייתה לו, על כל מה שהוא בנה פה, ולא רק מה שהוא בנה בחיים חיותו, הרי זה ממשיך הלאה לדורי דורות. אבל רואים, מעשה אחד שהוא עשה, אמא עם מסירות נפש שלה אחת, מסירות לתורה, כמה היא משפיעה לדורות, כמה, לא לחינם, הגמרא אומרת, למדו את זה עכשיו, לא מזמן, אנה נשה במאי כזכיין, במה אנשים זוכות, במה שהן שולחות את הילדים ללימוד תורה, איזה זכויות יש להם. טוב, נראה עוד משהו קטן בהמשך. כתוב ש... ויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים. וירא ישראל את היד הגדולה. ואז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם. שואל רבי אהרון בן שמעון, למה וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים? אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת. איך זה קשור אחד לשני? וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, ואז הם התחילו לשיר. אז הוא אומר, הגמרא אומרת, מי שעושים לו נס בזכות עצמו, אז הוא יכול לראות במפלתם של אחרים, במפלה של הסנים שלו. מי שעושים לו זכות בגלל אחרים, לא בזכותו, הוא לא יכול לראות במפלה של הסנים שלו, כי זה לא בזכותו. והראיה, לוט לא ניצל בזכות עצמו. ויהי ושחט אלוהים את ערי הכיכר, ויזכור אלוהים את אברהם, וישלח את לוט מתוך האפיך. לוט ניצל בגלל אברהם. אז לכן המלאך אמר לו, אל תביט אחריך. תיזהר, אסור לך לראות במפלה של סדום, ואשתו שהסתכלה נהפכה לנציב מלח, כי הוא לא ניצל בזכות עצמו. אבל אם הוא היה ניצל בזכות עצמו, אז הוא היה יכול לראות אותם. אז ממילא, כאן, עם ישראל, כשהם היו שם על שפת הים, אז הם לא ידעו, הם ואת עירום ועריה, אם אין לנו זכויות, מה פתאום שאנחנו נשיר? אבל ברגע שהם ראו את מצרים מת על שפת הים, אם אנחנו רואים אותם מתים על שפת הים, אז כנראה שזה זכויות שלנו, אם לא, אז לא היינו יכולים לראות אותם מתים. אז ממילא, אז ישיר משה ובני ישראל, אז הם הגיעו לדרגה, ואיך באמת הם זכו? ובגלל ויאמינו בהשם ובמשה עבדו, בזכות האמונה שהייתה להם, אדם עם אמונה יכול להתרומם לגבעים. ונאמר פסוק אחד שכתוב, עוזי וזמרת יא ויהי לי לישועה. אומר הפרי חדש, ונסיים בזה. כתוב, הגמרא במסכת סוטה בדף י' ב' מביאה שני פירושים. מתי זרקו את משה ליאור? ותצפנהו שלושה ירחים. משה נולד בזין באדר, ותצפנהו שלושה ירחים. אז החשבון הכי פשוט, בוו בסיוון, זרקו את משה לנילוס. אבל הגמרא מביאה שם עוד פירוש. שזרקו אותו ביום כף א' באדר, בכף א' בניסן. איך זה? שואלת הגמרא, איך זה? לא מסתדר להם שלושה חודשים. אומרת הגמרא, זו אותה שנה, הייתה שנה מעוברת. הוא נולד באדר א', אז יש לך רובו של ראשון, אמצעי שלם ורובו של אחרון. זה כמעט שלושה חודשים. ביום כף א' בניסן. ואז אומרת הגמרא, מי שאומר שזרקו אותו ביום כף א' בניסן, ביום כף א' בניסן הרי היה מעמד קריעת הים. אז מי שאומר שזה היה בכף א' בניסן, אז באו מלאכי השרת לקדוש ברוך הוא ואמרו לו, ריבונו של העולם, מה זה שעתיד להגיד שירה לפניך על הים, מה הוא יטבע פה ביור? אז קדוש ברוך הוא עשה לו נס, שלח את בתיה, העריך לה את היד וניצל. ומי שאומר שזה היה יום ו' בסיוון, שזרקו אותו, אז באו מלאכי השרת לקדוש ברוך הוא ואמרו לו, ריבונו של העולם, זה העתיד להוריד את התורה, מה הוא יטבע פה? אז הקדוש ברוך הוא עשה נס, בזכות התורה הקדוש ברוך הוא עשה לו נס. אז אומר הפרי החדש, הפלא ופלא, עוזי וזמרתיה. עוזי, עוז, התורה.
וזמרתיה, זה מה שאני זמרתי להשם, מה ששרתי להשם. אז או עוזי, או זמרתיה, זה ויהי לי לשמוע, זה גרם לי, זה הסנגוריה שהייתה לי, שהקדוש ברוך הוא הציל אותי. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, מצא הקדוש ברוך הוא לזה.